היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. יש לי טיפ קטן שאני רוצה לשתף אתכן. אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים, אבל אני מצאתי את הדרך הכי הכי נוחה לי. אני רוצה לשתף אתכן כי אני לא רוצה שתגיעו למצב שתהרסו את המכחולים שלכן, מכחולי ג'לים, לא בנייה, כמו שאני הרסתי חלק משלי, כמה שהמצלמה יכולה לראות, הם נפתחו לי, הם נהרסו לי, בגלל דבר אחד, בגלל הקמצנות שלי. כי אני חשבתי שאני יכולה לקנות מכחול אחד לג'ל, ובזה סיימתי, ומה מחרטטים אותי לקנות מכחול לזה, ומכחול לזה, ומכחול לזה, אני אנקה אותו, והכל יהיה בסדר. וזה לא היה בסדר, ונרס לי מכחול אחד, ונרס לי מכחול שני, ורק במכחול השלישי הבנתי שלפעמים אסור לי להיות קמצנית. אז זהו, אז אני רוצה לשתף אתכם בטיפ שלי, אני בטוחה שזה יעזור לכם, אתן יכולות לעשות את זה בדרך שונה, אבל העיקר לעשות את זה, וככה תשמרו על חיי המכחול שיהיה עמיד לאורך זמן. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. מה שבאמת חשוב, לא להגיע למצב כזה שהמכחול שלנו נהרס בגלל שאנחנו משתמשות בו לכל כך הרבה דברים. אני אקרב טיפה את המצלמה שתוכלו לראות על מה אני מדברת. המכחול הזה הרוס לי לגמרי כי נכנסו בו המון המון נצנצים והוא פשוט כבר לא מתפקד טוב על הציפורן, זה אפילו רואים את זה יותר. עכשיו, זה נובע מדבר אחד, זה נובע מהקמצנות שלי, שאני באמת חשבתי שאני יכולה להשתמש במכחול לכל הג'לים. זאת אומרת, לג'לים צבע, לג'לים נצצים, לפרנץ' לבן, הכל אותו דבר, אני פשוט אנקה אותו ואני יכולה לחסוך כסף ולא לקנות 20,000 מכחולים. אבל מה, כמו שאתן רואות, ככל שהשקעתי יותר בניקיון, הנצנצים מאוד מאוד קשה להוציא אותם, נכנסו פנימה, והיה בלתי אפשרי להוציא אותם, עד שבעצם מכל הניקויים האלו, המכחול הזה נהרס לי. אז מה שבעצם אני רוצה להמליץ לכם, זה דבר סופר פשוט, והוא פשוט ישמור עליכם, לסמן את המכחולים. מכחולים לנצנצים, מכחולים לצבע, מכחולים לפסטלים, ניודים, ומכחול אחד שיהיה רק לפרנצ'ים. וככה בעצם אתם שומרות על המכחולים. אני לוקחת את הג'ל, אני היום עובדת המון בג'לים בקופסאות ולא בלק ג'ל, למרות שעדיין לא ביטלתי לגמרי את הלק ג'ל, כי יש המון גוונים בלק ג'ל, אבל אני עובדת הרבה עם קופסאות. ומה שאני עושה, אני בעצם מסמנת את מה שאני רוצה. למשל, המכחול הזה, אני רוצה שהוא יהיה רק לפרנצ'ים, ואז אין מצב שאני אקח מכחול שהוא לא מתאים ואני ארוס אותו. אני זוכרת לפני שנים שהייתי קונה מכחולי בנייה, לפני שייצרתי את שלי, ותמיד היו אומרים לי, הם היו נהרסים, ותמיד היו אומרים לי, לא יודעת לשמור על מכחולים, וזה לא היה נכון, מכיוון שאני באמת עבדתי לפי הוראות יצרן, והקפדתי לנקות אותו, ותמיד תמיד הוא היה נהרס, לא במקרה הזה. במקרה הזה, כמו שהראיתי לכם פה, אני כן הרסתי את המכחול. אז לכן כשעובדים בשיטה הזאת, לגמרי שומרים על המכחול. אני מכניסה את זה ל-UV ונותנת לו להתייבש. אני אקרב את זה קצת שתוכלו לראות. ברגע שזה התייבש, אני מורחת עליו טופקוט. אז כמו שאתן יכולות לראות, יש לי מכחול לבלינגים, לנצנצים, לתחרות אפילו. יש לי מכחול לצבעים, יש לי מכחול לניודים, לצבעי פסטל, ויש לי מכחול שהוא מובדל מכולם, שהוא לפרנצ'ים והוא בלבן. וככה אני תמיד אשמור על המכחולים שלי, אין לי צורך לשפשף ולהוציא ולהוציא ולנקות, כי בעצם כל דבר מובדל מהשני, ולעולם המכחולים שלי לא יגיעו למצב כזה. כזה, אני מאוד מקווה שרואים את זה במצלמה, תראו איך הם מרוסים והם תמיד יישארו במצב כזה.
זהו, אני מאוד מקווה שנהניתם מהטיפ הקצר. היה מאוד חשוב לי להראות לכם, בגלל שאני הרסתי את המכחולים שלי, ורציתי מאוד שזה לא יקרה לכם. אז תודה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים. Take a moment right here, feeling like a sound gear, driving towards the sun, with a rose and a gun, feel the wind in my hair, going nowhere I swear.